בגמרא מסרת ברכות, אז שם מבואר, לוי שאל שאלה את רבי. הוא אמר לו, מה זה הסיומת מקדש ישראל וראשי חודשים? מקדש ישראל וראשי חודשים. אז הוא אמר לו, הכוונה היא, ישראל דקדשינו לראשי חודשים. אנחנו יודעים שלהלכה. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, הפסוק הזה לומדים גם על חידוש חודשים, מצווה לחדש את החודשים, לקדש אותם, וגם עיבור השנה, זה עוד פרט כאן שהרמב"ם מוסיף, אבל נעזוב שנייה את עיבור השנה. לקדש חודשים. חודש כדי שהוא יתחיל, אז ישראל מקדשים אותו. כשאנחנו אומרים ישראל, זה הכוונה היא בית דין. סנהדרין הגדולה בירושלים, ממנה בית דין, שהם יקדשו את החודש. ו... החודש מתחיל בעצם באמירה של בית הדין. פה מתחיל החודש. הם קובעים. והציווי נלמד בחודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה, וזה בשבת, כן, פרשת החודש. פרשת החודש, אנחנו קוראים את הציווי הזה. רק פה יש על חודש ניסן בצורה מיוחדת, שהחודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה. יש פה איזשהו משהו של ראשון. ראשון זה התחלה. בשונה בכל החודשים, יש חודש השני, שלישי, רביעי, יש מראשית לאחרית, יש כאן התחלה. ראשון. זה כמו מקביל בראשית ברא אלוקים, עוד רגע נראה את זה. ההתחלה. ראשון הוא לכם. ויש, ככה זה נראה, גם בפיוטים שיש על שבת החודש, ועוד שיש איזשהו עניין בקידוש של חודש ניסן, שלא רק מקדשים את החודש, אלא גם מקדשים אותו כראשון. כראשון. המדרש אומר, החודש הזה לכם ראש חודשים. החודש הזה לכם, זה שכתוב, אשרי הגוי אשר השם אלוקיו. שבח גדול לעם ישראל. מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חודשים ושנים. וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל ממצרים, ובו עתידין להיגאל. שנאמר כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. ובו נולד יצחק, ובו נעקד, העקידה היה בניסן, ובו קיבל יעקב את הברכות, ובו רמז להם לישראל שהוא ראש להם לתשועה, שנאמר ראשון הוא לכם לחודשי השנה. בניסן נגלו, ובניסן עתידים להיגאל. זאת אומרת, כאן שימו לב מה שכתוב במדרש, מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חודשים ושנים. אבל יש עוד משהו, וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה. אז יש בריאת העולם, ששם יש לנו סדר שלם של חודשים, שנים, מהלך. אבל כשבחר ביעקב ובניו, יש עוד משהו. יש... קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל למצרים, ובוא עתידין גם להיגאל. וננסה לדבר על זה קצת, על הדבר הזה. מה זה, זה חלק מהמצווה שאנחנו קוראים פרשת החודש, כדי להבין מה זה הדבר הזה. אנחנו מוצאים בתורה, כשיש את הפרשה של החודש הזה לכם, אז יוצא קצת משהו ככה, לא שמים לב לזה, אבל צריך לשים לב. ויאמר השם אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זה מצווה של קידוש החודש. דברו אל כל הדת, אל כל הדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש סלה ותבוא סלה בית. וכאן מתחיל הציווי על פסח מצרים. ביוד בחודש, שיקחו להם סה. והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש, 4 ימים לבקר את הקורבן, לראות שהקורבן אין בו מום. ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל בין הארבעים. ולקחו מן הדם ונתנו על, על שתי המזזות ועל המשקוף, על הבתר נשר אכלו בהם. ואכלו את הבשר בלילה, זה אצלי אש ומצות, כל הפירוט של פסח מצרים, הפסח שעשו אותו ביציאת מצרים. ואת הפסח הזה אוכלים מצות על מרורים. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והקיתי כל בכור בארץ מצרים, מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני השם. והיה אדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם, וראיתי את אדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית בהקותי בארץ מצרים. זו הפרשה. והפרשה מסיימת, והיה היום הזה לכם לזיכרון,
וחגותם אותו חג להשם לדורותיכם, חוקת עולם תחוגו. וכאן בעצם זה בדיבור אחד, יש כאן שתי מצוות שהן לכאורה לא קשורות אחת לשנייה. החודש הזה לכם ראש חודשים, מצוות קידוש החודש. ואז יש את קורבן הפסח שעושים ביציאת מצרים, זה עוד פרשה. וכאן התורה כאילו מצוותת אותם ביחד, הכל כעניין אחד. החודש הזה לכם ראש חודשים, בעשור לחודש תקחו קורבן. זה שתי פרשיות, זה לא קשור אחד לשני, זה מצוות קידוש החודש, נושא אחד. דבר שני, יש מצווה של קורבן הפסח, ואז יוקד בחורות, וכל מה שיהיה, זה נושא אחר. והתורה פה הדביקה את זה ביחד. אז צריך פה להבין כל הסוגיה הזו, מה קורה פה, מה קורה. וזה פרשת החודש שאנחנו קוראים, זה ענייני דיומה ממש. רבי יוחנן אמר, כנגד 10 מאמרות שבהן נברא העולם. כן, הגמרא שואלת, בפסוקי המלכויות שכתוב, ואנחנו אומרים אותם בראש השנה, יש 10 פסוקים. למה 10? אומרת הגמרא, רבי יוחנן אמר, כנגד 10 מאמרות שבהן ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. שואלת הגמרא, איזה מאמרות יש שם? אומרת הגמרא, ויומר דבראשית, ויומר אלוקים יהי אור, ויומר, ויומר, ויומר. שואלת הגמרא, 9 אבו. הגמרא פתחה את החומש וספרה כמה יש, יוצא, יש רק 9 מאמרות. אתה אומר לי, 10 מאמרות? עונה הגמרא, בראשית נמי מאמרו. בראשית ברא אלוקים זה גם מאמר. זה מאמר שלא נאמר בו ויומר. כל המאמרות, ויומר אלוקים, ויומר אלוקים, ויומר אלוקים. המילה בראשית זה מאמר, אבל בלי פנייה, בלי ויומר אלוקים. למה לבראשית אין את ויומר אלוקים? אז המובן הוא פשוט. מכיוון שויומר אלוקים הוא מדבר למשהו, למישהו, הוא מדבר. מדבר אל הבריאה, יהיה ככה, יהיה ככה, יהיה ככה. אבל בבראשית עוד אין כלום. ויומר אלוקים למי? הוא לא מדבר לאף אחד. אז פה זה, המאמר הראשון הוא בלי פנייה, אלא ישר, בראשית ברא אלוקים. הוא ברא את זה במאמר. שנאמר, בדבר השם שמיים נעשו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, זה במאמר. בראשית ברא אלוקים זה, ויומר אלוקים כביכול, שיבראו שמיים וארץ. רק לא כתוב בתורה ויומר, כן, אל מי ידבר, עוד אין כלום. עוד אין כלום, עוד אין בריאה, אין שום דבר. אז זה בלי הפנייה, בלי ויומר, אבל זה מאמר, בדבר השם, שמיים נעשו, בדבר השם, הוא דיבר כשהוא אמר, עשה את זה. אז יש לנו 10 מאמרות, ובראשית זה גם מאמר. גם מאמר. רק השאלה שנשאלת, מה נברא בבראשית? ויאמר אלוקים יהי אור, אני מבין. יקבעו המים, אני מבין. תוצא הארץ, עשב, דשא, אני מבין. מה נברא בבראשית? המאמר, היה כאן מאמר בראשית. אז זה כתוב בגאון, גאון מווילנה, ובספורנו, וגם בעוד קדמונים עוד לפניהם. בבראשית נברא הזמן. היום כל מי שיודע מדע, יודע שזמן זה בריאה. זמן. זמן זה בעצם, מה זה זמן? כשאנחנו אומרים, הנני מוכן ומזומן. הנני מוכן ומזומן. מה זה מזומן? מה זה מזומן? מזומן זה הכוונה היא, אני מכין את הכל כדי שאני אוכל לעשות ברגע הבא את הדבר הבא. הנני מוכן ומזומן לקיים מצוות וכו'. זמן זה הכוונה היא רגע שמכין את הרגע הבא. לא יכול להיות, כן, אנחנו לא חיים על ראש של סיכה. החיים שלנו, הצורה, כן, הפורמט שהבריאה זה, שהיא פרוסה על זמן, תהליך. הבריאה היא לא עומדת, אלא היא כל הזמן היא בתנועה. וזמן זה מלשון שכל רגע מכין את הרגע שבא אחריו, והרגע שבא אחריו יכין את הרגע שיבוא אחריו. זה פריסה של זמן. כשאנחנו מדברים על בריאה של זמן, זה בריאה שהיא הראשונה. היא הראשונה בסדר כל הבריאות. גם במדע המודרני אומרים שהזמן זה הדבר הראשון שנברא. לא צריכים את החיזוקים שלהם. הם באו הרבה אחרי הגאון ואחרי הספורנו ואחרי כל הראשונים. הרבה אחרי. אבל גם סתומים, אבל בסוף הם גם הגיעו לזה. הגיעו לזה. הבריאה הראשונה זה זמן. ולמה? למה זה הבריאה הראשונה? למה היא צריכה להיות ראשונה? שתהיה עשירית, שתהיה חמש. למה הראשונה?
מכיוון שכל דבר לפני שהוא נמצא, אז המקום שלו קודם לו. האפשרות לקיומו של דבר קודם לדבר עצמו. זאת אומרת, בצורה הכי משלט, הכי פשוטה שיכולה להיות. אני קונה, נגיד, מקרר. זה מאוד יפה שקניתי מקרר, אבל אני צריך מקום איפה לשים אותו. זאת אומרת, אם אין לי איפה, אם אין למקרר איפה להיות, אז לא יכול להיות מקרר. זאת אומרת, מקום של דבר זה הדבר שמקדים לדבר עצמו. קודם כל, שיהיה לו חלל שבתוכו יכול להיות. זה ההגדרה של מקום. ברוך המקום, ברוך הוא. אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, זה כינוייו יותר מדויק, זה הקדוש ברוך הוא נקרא מקום. ברוך המקום, ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא נקרא מקום? אז חז"ל אומרים, הוא נקרא מקום מכיוון שלא, כן, לנו תמיד זה נראה בתפיסה שגויה, זה נראה כאילו יש עולם. בעולם יש אותנו, יש צמחים, יש פרחים, ויש משהו שהוא גדול מעל הכל, שזה בורא עולם, שהוא גם בעולם. זה תפיסה של כפירה. זה ממש כפירה. מכיוון שלא בורא עולם בעולם, אלא העולם נמצא בתוך בורא עולם. הוא מקומו של עולם, ואין העולם מקומו. הוא המקום. כדי שיהיה עולם, העולם הזה צריך מקום, חלל להתקיים. כן, העץ חיים של האריזל, זה ההתחלה שלו. הוא מדבר בריאת המקום. זה מה שמצל המקומים, כמו זה הצמצום, כל התהליך של הצמצום, וכל מה שהיה שם, זה באריזל. בעץ חיים זה מופיע. זה ההתחלה שלו. זאת אומרת, כדי שיהיה דבר, קודם כל צריך לתת לו אפשרות להיות. יש לו אפשרות להיות, עכשיו אפשר להביא את הדבר עצמו. אז ברוך המקום, הקדוש ברוך הוא נקרא מקום, אומרים חז"ל, הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. זה לא העולם, הספייס, מאפשר את מציאותנו ואת מציאותו של הבורא, שיש לו איפה להיות. לא. אלא איך לעולם יש מקום להיות. כי בורא עולם כביכול פינה מעצמו מקום כדי שתהיה בריאה. הוא המקום שבו העולם נמצא. כשאנחנו בוראים, מסתכלים על העולם כמו שהעולם שלנו נראה, אז העולם שלנו נברא בעצם בצורה שדבר מתפתח לדבר. זאת אומרת, באיזה צורה העולם הזה אמור להתקיים? בצורה של זמן. אז קודם כל צריכים לברוא את המושג של זמן, שיש רגע ועוד רגע, יש עבר ועתיד. בעין אין עבר ועתיד, הכל קיים. אנחנו בסרט האנושי לא מסוגלים להבין את מושג האינסוף. אבל באינסוף זה ככה זה. אין עבר ועתיד. הכל עומד, קיים. אבל בעולם, כמו שהעולם שלנו, שבו עולם ברא, זה עולם שהוא נברא בצורה שכל הדברים הם בהתפתחות, בתהליך. זה עולם שהוא מראשית לאחרית. כן? זה פסוק בנביא. זכרו ראשונות מעולם, כי אנוכי השם ואין עוד אלוקים, ואפס כמוני. מגיד מראשית אחרית. ומקדם אשר לא נעשו, אומר הצתי תקום וכל חפצי יעשה. העולם נברא בצורה של מראשית לאחרית. בראשית ברא אלוקים. הוא ברא ראשית שהולכת להגיע לאחרית. מה הולך להגיע מראשית לאחרית? ואז יש המים ויש ארץ ויש מים ויש צמחים ויש חיות ויש בני אדם שהם מסתובבים בעולם בתהליך. העולם הוא תהליך, בריאה של תהליך. אז קודם כל צריכים למצוא, לברוא את המושג הזה שנקרא תהליך. תהליך זה זמן. זה זמן. בריאה של זמן. אז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז הבראשית, אומרת הגמרא, נמי מה אמרו? מה נברא בבראשית? הזמן. הזמן, בריאת הזמן, היא קדמה לבריאת ה... אני אומר לכם, גם המדע המודרני. אני, איך אומרים? לבושתי. אני את היסוד הזה שמעתי מהמדע המודרני, לפני ששמעתי שגם הגוין והספורנו ועוד הרבה לפעמים דיברו על זה. אז היה תיאוריית המפץ הגדול. בתיאוריה, אז הדבר הראשון שנברא במפץ היה הזמן. אחר כך, הרבה הרבה אחר כך, כל הדברים שאנחנו מכירים, זה בתיאוריה. אבל ביהדות שלנו, אז זה לא תיאוריה, זה בראשית ברא אלוקים. בראשית נברא הזמן. כן, פרקי אבות בנז היו אומר, אל תיבז לכל אדם, ואל תהי מפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שם, ואין לך דבר שאין לו מקום. לכל דבר חייב להיות מקום כדי שהוא יהיה. מקום. לכן המילה מקום זה מלשון, בלשון הקודש זה מלשון מקיים. מקום זה לא ספייס,
אלא מקום זה מקיים, זה נותן את האפשרות הדבר להתקיים. כן, בוואקום לא יכול להיות שום דבר. צריך מקום, במובן הכי פשוט שלו. מקום, זה, הכוונה היא מושג מקיים. וזה המילים של התורה, כן, בגמורה בסנהדרין. הגמורה אומרת, שיט אלפי שנין קוי אלמה, שיט זה שש. 6,000 שנה יהיה העולם, וחד חרוב, ויהיה עוד 1,001, שזה יהיה כמו חורבן ביחס לשש הקודמים. זה לא שהכוונה הפשוטה היא שהכל פה ייחרב. לא זה הכוונה. אלא הכוונה היא, וחד חרוב, הכוונה היא שהסדר, כמו שאנחנו מכירים אותו, ישתנה. ישתנה למשהו אחר. אז לא להיבעל. הכל בסדר, אבל זה ישתנה. כאילו, תחרב המסגרת, כמו שאנחנו מכירים אותה, היא תיראה שונה. זה בעצם מות המשיח, זה ההכנה לעולם הבא, זה כבר דברים אחרים. זה הדברים כמו, אבל צורה אחרת. זה נקרא חד חרוב. אבל זה, העולם נברא 6,000 שנה. עכשיו, זה לא רק שהוא נברא ל-6,000 שנה. תראו את המילים בתורה. אנחנו אומרים את זה בלוחות הברית. זכור את יום השבת לקדשו, וכולי. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, את הים ואת כל אשר בם. לכאורה כשקוראים את התורה, בעשרת הדיברות חסרה עוד אחת. כי בששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. בשישה ימים. מה זה כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ? חסרה לי עוד. בששת ימים. לא. הבריאה של העולם זה ששת ימים. מה שנברא פה זה זמן. נברא פה פורמט שלא רק שזה זמן, אלא זמן של שש. 6,000 שנה העולם. זה כל הסיפור. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. השבת זה כנגד האלף האחרון, מה שנקרא חד חרוב, כאילו יחרב, תחרב המסגרת המוכרת, וזה ילך, כן, שבת. שבת זה כבר מסגרות של העולם הבא. שבת היא נקראת מעין עולם הבא. אנחנו רואים את זה בפיוטים של שבת, שרים את זה. מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מעין עולם הבא, שבת. אז כי ששת ימים העולם נברא, ששת נברא זמן. זה המושג. עכשיו, בתוך המהלך הטבעי של הזמן, יש לנו את הפסוקים. ויאמר אלוקים יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה. המאורות, השמש והירח, הם אלה שמציינים, בעיקר השמש. השמש כשהיא מסתלקת מתחילה לילה. בין אם יש לבנה, בין אם אין. הגמרא אומרת ש24 שעות בחודש, מכסיסיארי, הלבנה מתכסה, אין לבנה. 24 שעות בחודש, אנחנו לא רואים לבנה, עד המולד. אז מה שמבחין לנו בין יום לבין לילה, זה מזריחה לשקיעה, השמש, איזו שקובעת. יהי מאורות ברקיע השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. כך אנחנו בונים מסגרות של שנים ושל חודשים. למשל, הנוצרים וכל אלה שולחים בעקבותיהם, הם לוקחים את הארבע עונות השנה, מה שאצל נוח, עוד כל ימי הארץ, זרע וקציר וקור וחום וקיץ וחורף, יום ולילה לא ישבוטו. כן, כתוב שבזמן המבול, אז המאורות שבתו. שנה, השביתה, לא היה מאורות. זאת אומרת, לא היה מערכת של יום ולילה, לא היה מערכת של חודשים, לא הייתה מערכת של עונות. העולם היה בכאוס. שנה, שנה של המבול. אז יש לנו ארבע עונות שנה. ארבע עונות שנה זה בעצם מחזור של שנה. שהשמש מגיע מאותה נקודה לאותה נקודה. זה יוצא לנו ארבע עונות שנה. השמש מתרחקת מהכדור הצפוני, מתקרבת לדרומי, הצפונים חורף, כדור הדרומי, קיץ. חצי שנה נוסף, השמש מתקרבת לצפוני, נהיה קיץ, בדרומי נהיה חורף, מתרחקת מהדרומי. ובעונות המעבר, השמש נמצאת די מעל קו המשווה, ואז בשני חצי הכדור, מזג האוויר הוא ממוזג. סתיו ואביב. אז יש לנו ארבע עונות שנה, שזה מחזור של חמה. מחזור חמה נותן לנו שנה. באו הנוצרים ואמרו, ניקח את השנה הזאת, את ה-365 יום, נחלק אותה בצורה שרירותית ל-12, נעשה חודש 1-29, לפעמים 28, 30-31, נשחק עם זה כדי להגיע ל-365 עגול. אבל החלוקה היא שרירותית. באו הערבים ואמרו, לא, אנחנו הולכים רק עם הלבנה. לבנה, המחזור שלה ממולד למולד, זה 29 יום וקצת. אז הם עושים כל 29 יום, נגמר החודש, מתחיל החודש הבא. וככה הם סופרים
מחזור של 12 מולדי לבנה נותן לי 354 יום בשנה. זאת אומרת, פיגור של 11 יום. ביחד לשנת חמה. מה שקורה שאם הנוצרים והערבים מתחילים לספור מאותה נקודה, בעוד שנה כשמגמרו 12 חודשים, הערבים יגמרו את השנה 11 יום לפני הנוצרים. ולכן אצלהם כל הזמן החגים שלהם בנסיגה. כל שנה 11 יום אחורה, 11 יום אחורה. וזה רואי אם הרמדאן אצלהם בחורף, בקיץ, בסתיו, וזה זז להם כל הזמן. כל שנה נסוג ב-11 יום. ככה הם נראים, בנסיגה כל הזמן. אבל זה ישמעאלים. ביהדות זה משולב. השנים הם לעולם, כן, שמור את חודש האביב, כבו יצאת ממצרים. תמיד צריכים לסדר שפסח יוצא באביב. אנחנו צמודים לשנות חמה. אבל החודשים שלנו הם חודשי לבנה. אז אנחנו, כל שנה, אם אנחנו סופרים 11 חודשים, אנחנו נסוגנו ב-11 יום אחורה. מה שיקרה של, אם נעשה שנתיים, שלוש, רק חודשי לבנה, אז פסח יקפול לנו באיפשהו בתחילת מרץ, או אפילו בפברואר. זה יצא בחורף, לא טוב. אנחנו פעם בשנתיים, לפעמים פעם בשלוש, אבל פעם בשנתיים עושים חודש העיבור, מוסיפים עוד חודש, ואז אנחנו מדביקים את הפער. זה חודש העיבור. אנחנו חודשים לבנה, שנים חמה. אנחנו משולבים. אז זה מה שכתוב בתורה, זה סדר הזמן. סדר הזמן. יהי מאורות ברכי השמיים, להבדיל בין היום ובין הלילה, והיו לאותות ולמועדים ולימים ושנים. החיים חיים, זה הסדר מה שאנחנו מכירים אותו. ארבע עונות, חודשים, שנים, זה הצורה שהעולם קיים בו. אבל יש בתוך הסדר העולמי הזה הקבוע, יש עוד צורה של סדר עולם. זה, הוא מקביל אבל פנימי. מה זה? זה מה שרמוז בשיט אלפי שנין קאי אלמה וחד חרוב. התהליך מתכנס אחרי 6,000 שנה, מתכנס אל מה? מתכנס אל האלף השביעי, שזה ההתחלה של המערכות של העולם הבא, מה שנקרא. פה מתחילים כבר להתקרב אל העולם הבא. וזה יצירה נוספת לעולם הבא. וזה מדרש. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. בדרך כלל בתורה תמיד הכתיב הוא כתיב חסר, לא כתיב מלא. אנחנו כשכותבים את המילה וייצר, אנחנו עלולים או עשויים לכתוב אותו עם דאבל יוד, שני יודים, כי חיריק דורש יוד אחריו. כן, כדי שידע הקורא שמדובר פה בחיריק, שמים יוד. יוד יוד, זאת אומרת שהיוד הראשונה היא בחיריק. אבל בתורה בדרך כלל הכתיב הוא חסר. ואילו כאן בוייצר, השם אלוקים את האדם, המילה וייצר מופיעה עם שני יודים. מה זה שני יודים? אומר המדרש, וייצר בית יצירות, יצירה בעולם הזה ויצירה לעולם הבא. זאת אומרת, האדם, כן, כשהוא נברא, וייצר השם אלוקים את האדם. הוא בורא כביכול שני בני אדם. יצירה אחת לעולם הזה. זה העולם המוכר, מה שאנחנו יוצאים החוצה, רואים שמיים, ארץ, עצים, חיות. זה היצירה אחת לעולם הזה. אבל יש פה עוד יצירה אחת שהיא מקבילה, שהיא לעולם הבא. אז יש בעצם סדר עולמי, כן, עולם הבא לא רואים בעולם הזה. זה איזושהי מערכת שאומרת לנו, תדעו, כל מה שיש כאן זה פרוסדור לפני הטרקלין, זה לא... כמי שחי פה בעולם הזה חושב מה שהיה הוא שיהיה, והכל כך יימשך לעולם. 6,000, תראו אצל הגויים, אומר לך, עולם מיליונים, מיליארדים שנים. מה שהיה הוא שיהיה, אנחנו לא, לא, לא. 6,000 שנה זה משתנה, זה הולך למשהו אחר. יש ראשית ויש אחרית, זה סדר זמן שונה. כל חותמי ברכות שבמקדש היו אומרים, מן העולם, אנחנו מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. בבית המקדש היו אומרים, השם אלוקינו מלך, אז אומרים, מן העולם. השם, מן העולם. ושקלקלו המינים, ואמרו, אין עולם אלא אחד. הם כפרו בדבר הזה שהולכים לקראת עולם הבא. הם כפרו בזה. הם אמרו, בעולם יש שינויים, אבל בתוך המסגרת שאנחנו מכירים, כמו שאומרים, השם, מן העולם. התקינו שיהיו אומרים מן העולם ועד העולם. שינו את נוסח הברכות בבית המקדש. כן, ככה משנה הברכות אומרת. כדי להוציא מליבם של הטועים ולהגיד, לא, לא, לא. המסגרת של העולם שלנו זה עולם, כי ששת ימים עשה השם זה מהלך של סדר, שמוביל מראשית לאחרית.
עולם הזה, עולם הבא. לא רואים את זה, זה לא ניכר בעולם שלנו, אבל זו מערכת שהיא פנימית, היא כל הזמן היא קיימת. אנחנו אומרים את זה בתפילה, כן? בפיוט שאומרים אותו בתחילת תפילת שחרית למי שמגיע בזמן. אדון עולם אשר מלאך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה וחפצו כל, אז המלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, והוא היה והוא הווה והוא יהיה בתפארה. יש לזה גם הרבה מנגינות יפות, מי שרוצה. אבל המנגינות לא עוזרות להסביר מה כתוב כאן. כי בעצם את השלושה משפטים שאני עכשיו אמרתי לכם אותם, אנחנו בעצם אחד מסוגלים להבין, שניים אין לנו שום השגה. בואו נגיד את זה לאט לאט. אדון עולם אשר מלאך בטרם כל יציר נברא. אין לנו שום השגה, שום הבנה, איך היה נראה, איך הייתה נראה המרחב, מה החלה, לא יודע, מה שהיה לפני שהעולם נברא, אין לנו שום מושג איך זה היה. אין לנו שום מושג. אנחנו מדברים על דבר שאין לנו שום מושג עליו. אדון עולם אשר מלאך בטרם כל יציר נברא. עוד בטרם שבכלל יש עולם, יש, כבר יש אדון עולם אשר מלאך. זה כמו אקסיומה כזו, אין לי מושג בעצם על מה אני מדבר. הוא היה מלך, איך זה נראה, איפה זה ירגיש, אין שום מושג. אז אדון עולם אשר מלאך בטרם כל יציר נברא, אנחנו מקבלים את זה כאמת מוחלטת, אבל אנחנו מדברים פה על דבר שאין לו בעצם מושג על מה אנחנו מדברים. לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא בפינו. כן, אנחנו קוראים לו מלך העולם. לעת נעשה בחפצו כל, כשהוא ברא את העולם. או, עכשיו זה כבר אנחנו. זה, יש לנו מושג כבר על מה מדברים. לעת נעשה בחפצו כל, אנחנו רואים את חפצו כל. בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. אנחנו רואים את זה סביבנו. הכל פרוס. איפה שלא מסתכלים, רואים בריאה. והבריאה הזאת היא צועקת מלך. אז לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, זה כבר אני מדבר עלינו. ואחרי ככלות הכל, אבל יש אחרית. יש בראשית ברא, נכון. זה לעת נעשה בחפצו כל, זה אנחנו מכירים. אבל יש אחרית, ואחרי ככלות הכל, כן, המשפט לעת נעשה בחפצו כל, כל מה שיש פה, יש לכל הזה, יש אחרית. ואחד חרוב, זה אופר, ישנה פאזה. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא. זה כבר משפט שאין לנו שום מושג שוב. אנחנו לא יודעים איך זה ייראה באחד חרוב הזה, על מה אנחנו מדברים פה. אין לנו מושג. אנחנו יודעים על מה שיש, מה שאנחנו רואים מול העיניים, את הבריאה. זאת אומרת, מי שקלו בתוך הבריאה שלנו, אז זה מה שהוא רואה. הוא רואה עבר, הווה ועתיד, אס איז, מבחינתו העולם יכול להיות מאז ומעולם ועד עולם. בבית המקדש כדי להוציא מהטעות הזאת, התחילו להגיד מן העולם ועד העולם. יש עולם ויש אחר כך עוד עולם. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא. והוא היה, והוא הווה, והוא יהיה בתפארה. יש גם משהו אחרי זה, גם אחרי זה יש משהו. איך זה יהיה? לא יודע, צריכים לחכות בסבלנות למי שיזכה. כן, יש כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. אבל כל ישראל יש להם חלק, אבל יש כאלה שבדי בקלות אפשר לאבד את החלק הזה. אז מי שיתפק בסבלנות ולא יעשה שטויות, אז הוא גם יגיע לשם, אז נראה איך זה. אבל בינתיים, מתוך שלושת המשפטים שאומרים באדון עולם, רק יש לנו מושג על מה אנחנו מדברים, רק המשפט האמצעי. אז זה שני סדרים. יש לנו את הסדר העולם הטבעי, יהי מאורות ברכי השמיים. להבדיל בין היום ובין הלילה, ולאותות ולמועדים, לימים ולשנים, יש לנו את המסגרת המוכרת לנו. אבל יש עוד משהו שהוא, חז"ל אומרים לנו את זה, והתורה מגלה לנו שיש עולם הזה ויש עולם הבא. Life after life, זה משהו. אומר התנא דבי אליהו, כשהיו יעקב ועשיו במאי אימן, אמר יעקב לעשיו, אחי, שני אחים אנחנו להבינו, ושני עולמות יש לפנינו, העולם הזה והעולם הבא. העולם הזה יש בו אכילה ושתייה ומסע ומתן, ולשאת אישה ולהוליד בנים ובנות, אבל העולם הבא אינו כן. בכל המידות הללו. אז מה הוא כן? לא יודע, זה משהו אחר. אבל זה לא מה שיש כאן. ואם רצונך תול אתה העולם הזה, ואני אתול העולם הבא. הם עושים חלוקה. ועשיו מתרצה לחלוקה הזו, אומר, סגור, אין בעיה, אני אקח את זה, אתה תיקח את זה. ומניין שכך הוא, שנאמר, ביומר יעקב, מכרה כיום את בכורתך לי, מה זה כיום? מכרה היום את בכורתך לי. מה זה כיום? כף הדמיון.
כשם שהיינו בבטן, כמו אז היום, היום ההוא שדיברנו חלוקה, בוא נעשה עוד חלוקה, עוד מחירה. קורא לי את הבחורה. בוא נעשש את המחירה ההיא. יש עולם הזה, אנחנו ביהדות מכירים בזה, יעקב אבינו, הוא יכיר בדבר הזה. החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון לכם לחודשי השנה. כמו של העולם כמו שאנחנו מכירים אותו. לעולם כמו שאנחנו מכירים אותו. יש לו בראשית. הבראשית אמרנו, מה נברא בבראשית? הזמן. הזמן, האפשרות הזאת היא שהעולם כתהליך. הקש תהליך שהוא תהליך כמו שנראה לעיניים. לפני דקה, עכשיו, עוד דקה. מה שאנחנו מכירים בעולם הזה. אבל אנחנו כלואים בתוך המשפט השני של אדון עולם, לעת נעשה בחפצו כל. מה היה לפני, מה היה אחרי? מי אמר שיש לפני ויש אחרי? זה אנחנו כן יודעים. חז"ל מגלים לנו, חז"ל הקדושים, מגלים לנו שיש עולם שיבוא אחרי העולם הזה, יש עולם הבא. את המערכת זמן הזאת של העולם שמגיע לעולם, זה בריאה חדשה. איפה היא נבראה? איפה היא נבראת? זה נברא בחודש הזה לכם, ראש חודשים. ראש חודשים, ראשון הוא לכם, ראש ראשון זה בראשית. בראשית ברא אלוקים. וזה המדרש שפתחנו בו, כן? המדרש שפתחנו. משבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חודשים ושנים. יש סדר, יש עולם. יש מערכת זמן. וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה. עכשיו יש סדר זמן שמביא אל הגאולה, שמביא לעולם הבא, אל ימות המשיח. זה עוד סדר זמן. זה מי שבחר ביעקב ובניו, שנגלו בו ישראל ומצרים, ובו עתידים גם להיגאל בסוף. התהליך מתחיל ביציאת מצרים ויגמר בגאולה האחרונה. שנאמר כי מצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. הגאולה האחרונה קשורה לגאולה הראשונה. שמה זה התחיל ושמה זה יסתיים. שנאמר, ראשון לכם לחודשי השנה. זה ראשון, זה היה בראשית. בו נברא הזמן. אמרנו, בריאת הזמן זה הדבר הראשון שנברא. כן, אתם מכירים את הרש"י הראשון בחומש. בראשית ברא אלוקים. לא היה צריך להתחיל את התורה בבראשית, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. הבריאה נבראה, בריאת העולם, מה אתה רוצה לספר? מה זה בריאת העולם? זה בריאה של ה... זה אוטוטו נגמר. יש בריאת הגאולה, בריאת העולם הזה והעולם הבא. זה נברא בחודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון לכם בחודשי השנה. פה מתחיל התהליך. זה הבריאת העולם האמיתית. שזה העולם שיגיע לעולם של אחרי. לא היה צריך להתחיל את התורה בראשית, אלא בחודש הזה לכם ראש חודשים. שזו מצווה ראשונה שנצטוו ישראל. עם המצווה הזאת נכנסים למהלך של מצוות, של תורה, שהוא ייתן לנו את העולם הבא. פה זה נברא, זה הבראשית. זה הבראשית המקביל לבראשית ההוא. ראשון הוא לכם. זה הציווי של התורה. זה הציווי. ולכן בפרשה, כן? הפרשה מתחילה, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה, ואין הפסקה אלא מיד יש מצוות חג הפסח. והפרשה מסיימת, והיה היום הזה לכם לזיכרון וחגותם אותו חג להשם, לדורותיכם חוקת העולם תחוגו. פה מתחיל העניין. אתם פה מצטרפים לדבר הזה שנקרא עולם הזה, שלוקח לעולם הבא פרוסדור שמוביל לטרקלין. כל זה עד עכשיו הייתה הקדמה לנושא החשוב שהולכים לדבר אותו עכשיו. אבל זה בעצם רק הייתה הקדמה. אז נסכם את ההקדמה שלנו. יש שתי מערכות של זמן. יש בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. שם נבראו בעצם כל מה שאנחנו רואים סביבנו. פותחים את העיניים, כולל עצמנו. זה בריאה. הבריאה הזאת היא בריאה של היש. אבל היה לפניה, ויש גם אחריה. ואחרי ככלות הכל, לבדו ימלוך נורא. זה יהיה העולם הבא. מערכות של העולם הבא. זה נברא, המערכת זמן הזאת היא מגיעה בחודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. פה זה הבראשית, בריאת הזמן החדש הזה. תמיד בריאת הזמן היא הראשונה, היא הקודמת לכל. פה יש קביעה של זמנים. ישראל דקדשינו לזמנים. עם ישראל מקדש את הזמן הזה. וכל זה יהיה הקדמה לנושא הבא.
זה דבר שהוא כל הזמן מלווה את העולם, וצריך תמיד לחשוב עליו. המדרש מביא, ויהי בימי אמרפל למלך שנער, זה פסוקים, אבל המדרש על זה. ויהי בימי אמרפל למלך שנער, אריוך מלך אלעשר, כדר לעומר מלך אלה, ותדל מלך גויים, עשו מלחמה, ידבר המלך סדום, וידבר שם מלך אמורה, שנער מלך אדמה, ושם עבר, ושם עבר מלך צבועים, ומלך בלעי צוהר. זה תיאור של מלחמת ארבעת המלכים את החמישה. רבי יהושע דסכנין, אגר בסכנין, בשם רבי לוי פתח, כשהוא בא לבאר את הפרשה הזו, אז הוא, הדבר הראשון שהוא אמר, הביא פסוק מתהילים, חרב פתחו רשעים ודרכו קשתם. בשמה הרשעים פתחו בחרב עם קשתות, למה? להפיל עני ואביון, לטבוח ישרי דרך. חרבם תבוא בליבם וקשתותם תישברנה. ככה דוד המלך אומר בתהילים. ועל זה רבי יהושע בסכנין מספר, מעשה ברב לזר בן אורקנוס, שהיו אחיו חורשים במישור והוא חורש בער. אבא שלו היה אדם עשיר, היה להם קרקעות, והוא היה חורש בער, הוא היה אחראי על האזור הקשה יותר. היה אדם גיבור. ונפלה פרתו ונשברה, נשבר לו הטרקטור. אמר לטובתי, נשברה פרתי. אמר, ברוך השם שהפרה נשברה, זה בשבילי. למה? ברח והלך לו אצל רבן יוחנן בן זכאי. הוא רצה ללמוד תורה. אמר, זה משמיים, סימן, עזב את הכל, נסע לירושלים ללמוד אצל רבן יוחנן בן זכאי. והיה אוכל כוזזות אדמה שעד שעשה פיו ריח רע. זה היה לו מה לאכול, אז היה אוכל חול. וכשלא היה ריח רע יוצא לו מהפה, הלכו ואמרו לרבן יוחנן בן זכאי, ריח פיו של רבי אליעזר קשה לו. שימו לב, לא אמרו מסריח, אמרו קשה לו, ריח קשה, זה מראה שהוא חולה. אז הוא קרא לו, אמר לו, מה זה? יש שם סיפור, סיפור בארוכה, הלכו לבדוק, אמר רבן יוחנן בן זכאי, בוא נלך לבדוק מה הוא אוכל. הבריאות מתחילה ממה שאוכלים, הלכו לאכסניה שלו, אמרו, מה הוא אוכל רבן יוחנן? מה הוא אוכל פה, התלמיד שלי, אליעזר? אמרו, הוא לא אוכל פה, הוא אוכל בישיבה. אבל בישיבה אין אוכל, בישיבה חשבו שהוא אוכל באכסניה, אכסניה חשבו שהוא אוכל בישיבה. בקיצור, אמר, מבין לבין, הפסדנו את רבי אליעזר. הבינו שהוא לא אוכל כלום, אוכל חול. אמר לו, רבן יוחנן בן זכאי, כשם שהבאיש ריח פיך על התורה, כך יהיה ריח תלמודך הולך מסוף העולם ועד סופו. וזה רבי אליעזר בן אורקנוס, רבי אליעזר הגדול מה שנקרא. התנא הראשון שמוזכר במשנה הראשונה בברכות זה רבי אליעזר. התנא האחרון שמוזכר זה גם כן רבי אליעזר, בסוף הש"ס. גם רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול. טוב, לאחר ימים עלה אביו לנדותו מנכסיו. שמע אבא שלו שאליעזר הלך ללמוד תורה בירושלים. אז הולך להודיע לו שהוא לא ירא גרוש בירושה. ומצאו יושב ודורש וגדולי מדינתו יושבים לפניו, בן ציצית הקסת ונקדימון בן גוריון ובן כלבה סבוע. זה השבר של רבי עקיבא. רבי עקיבא היה תלמיד של רבי עזר בן אורקנוס. לימים. אז הוא הגיע והוא ראה שכל עשירי ירושלים שומעים שיעור תורה מהבן שלו. ומצאו יושב ודורש הפסוק הזה, חרב פתחו רשעים. הפסוק הזה בתהילים, חרב פתחו רשעים ודרכו קשתם להפיל עני ואביון, לטבוח ישרי דרך. אז הוא אמר, חרב פתחו רשעים, מי זה הרשעים שפתחו בחרב? פתחו הכוונה היא, מה זה פתחו? הכוונה היא, התחילו. המלחמה הראשונה שהייתה בעולם, פתחה את נושא המלחמות בעולם. זה אמרפל וחבריו. להפיל עני ואביון, זה לוט. לא טעה, שם הוא היה עני ואביון, זה אנחנו יודעים, מגנותו של אותו אדם, אבל ניצוץ משיח היה אצלו. לטבוח ישרי דרך, זה אברהם, שבמלחמה הזאת תשבו את לוט, כדי שאברהם יבוא וילחם איתם, ואז הם רצו להפיל את אברהם אבינו. חרבם תבוא בליבם, ויחלק עליהם לילה, ובא אבדם ויקם. אמר לו, אביו, בני, לא עליתי לכאן אלא לנדותך מנכסיי, עכשיו הרי כל נכסיי נתונים לך במתנה. הוא כך התפעל מהבן שלו, איזה רב גדול נהיה, אמר, עכשיו האחים שלך לא ירו שקל, הכל אליך. אמר, הרי הם עליי חרם, אני לא רוצה, ואיני אלא שווה בם כאחי, אני לא, אל תביא לי יותר, כמו האחים שלי, הכל בסדר. זה הסיפור, אבל מה הדרשה? חרב פתחו רשעים, פתחו זה פתיחה. תדפדפו בתורה, אין מלחמה של בין בני אדם לבני אדם. המלחמה הראשונה היא מלחמת אמרפל וארבעת המלכים.
וחמשת המלכים. ארבעת המלכים, אמרפל, מלך שנער, אריוך, מלך אלעשר, כדר לעומר, מלך אילם, ותדעל, מלך גויים, הם נלחמו עם חמשת מלכי סדום. זו המלחמה הראשונה שיש בעולם. חרב פתחו רשעים. יש מלחמה אחת לפני כן, שאנשי דור הפלגה רצו להילחם עם הקדוש ברוך הוא. הם לא נלחמו, הם רק רצו. זה עוד, הקדוש ברוך הוא קטע את זה באיבו. אבל מלחמה בין בני אדם לבני אדם, אנחנו מוצאים במלחמת אמרפל וחבריו. אז חרב פתחו רשעים. זה המלחמה שהיא בין הרשעים, זה היה המלחמה בעצם בין רשעים לרשעים, בין אמרפל וחבריו לבין אנשי סדום, מלך סדום וחבריו. אבל חזל אומרים, לא, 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 אל תטעה, אל תתבלבל. בעיתון היה כתוב שזה מלחמה ראש בראש ארבעה את החמישה. זה מלחמה להפיל אני ואביון, לטבוח ישרי דרך. הם רצו את לוט כדי שאברהם יבוא, ואז הם יהרגו את אברהם. זה בעצם מה שהם רצו. הם רצו את אברהם אבינו. אז חרב פתחו רשעים. מה הדגשה? מה הדגשה פתחו? אם רוצים ללמוד משהו, כן? כל דבר נמצא בראשית שלו. למשל, כן, קרא לכם חז"ל. רבי ישמעאל שאל את רבי עקיבא. אמר לו, בשביל ששימשת את נחום איש גמזו חבבית שנה, אחד מרבותיו של רבי עקיבא, זה היה נחום איש גמזו. פחות מפורסם למי שלא יודע, מפורסם למי שכן יודע. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכול נהיה בדברו. אמר לו, אתה היית אצל רבי נחום איש גמזו 22 שנה. אחין ורקין מיעוטין, אתין וגמין, ריבועין. למדת אצלו שכתוב בתורה אח, אח זה בא למעט. רק בא למעט. זה ואת זה, את בא לרבות, גם בא לרבות. זה אחין ורקין מיעוטין. אתין וגמין, ריבועין. אז הוא אמר לו, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. את השמיים ואת הארץ. מה זה את את? בראשית ברא אלוקים שמיים וארץ. היינו מורידים את העת, אף אחד לא היה מרגיש. מה זה עת השמיים ועת הארץ? מה זה בא לרבות? אמר לו, את השמיים לרבות חמה או לבנה, ומזלות, כל המערכות של השמיים. ואת הארץ לרבות אילנות ותשעים וגן עדן. הכל, כל מה ששייך לארץ, הכל נברא. בעת השמיים ועת הארץ. שמיים, את כל מה שיש בשמיים. הארץ ואת כל מה שיש בארץ. כל המערכות שקשורות. זאת אומרת, בבראשית, כן? הבריאה הראשונה, זה שמיים וארץ, שם נמצא כל מה שיש אחר כך. אם למשל, אני אשאל איפה היה נמצא, כן, אם אני אקח היום עצי תפוז, למיניהם, כל המינים, כל הסוגים של תפוזים שיש בעולם. מאיפה זה התחיל? זה התחיל מעץ אחד שבורא עולם ברא. עץ אחד. בעץ ההוא נמצאים כל העצים שיברו מאותו העץ ועד שיגמרו עצים בעולם. הכל נמצא בתור אותו העץ. איפה? בכוח הצמיחה של אותו העץ, בגרעינים שיש לו להצמיח. והגרעינים האלה יש להם ב-DNA שלהם יכולת להצמיח עוד עצים, להצמיחו עוד עצים. הכל נמצא שם, רק בכוח. כן? אין איזושהי התחלה חדשה של עצים. לא. זה רק יש מיש. כל דבר, הכל נמצא כבר אצלו. אנשים לא יודעים את זה, אבל ככה מקובלים אומרים. כשבן אדם הוליד ילד, אז בעצם בתוך האדם נמצאים כל התולדות שאי פעם יצאו מכל תולדותיו, הכל נמצא אצלו. וכשהוא מוליד בן או בת, אז הוא מוליד נגיד את הבן, הוא מוליד ונותן לבן הזה בתוך הגוף שלו, הוא נותן לו את כל מה שהילד הזה, כל התולדות שאמורים לצאת ממנו, עכשיו זה עובר אל הילד. והילד יוליד ילדים, והילדים האלה, הוא ייתן לכל ילד, כל החלקים שהוא אמור, והם אמורים לצאת, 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 לצאת. אתם מתפעלים, אבל זה כתוב בקין והבל. כל דמי אחיך זועקים אליי, מה זה דמי אחיך? דם אחיך זועק אליי מן האדמה. דמי אחיך כתוב בתורה. אז רש"י מביא על המקום, אני לא טועה, זה חזל. דמו ודם זרעיותיו. הרקתי רק אותו, לא הרקתי עכשיו מיליארדים. אמרנו, כן, אבל בום, מונח הכל. אתה הרקת אותו, אתה הרקת את כל מה שאמור לצאת ממנו. לא בגרמה. הרקת ממש. דמו ודם זרעיותיו, אתה רצחת מיליארדי אנשים.
אבל המקובלות זה ממש בצורה מפורשת. זה נמצא. זאת אומרת, בכל דבר, באדם הראשון בו, היה נמצא כל שורשי הנשמות כנוסים בו. וכשהוא הוליד את קין, זה את קין וכל זריותיו. הוא הוליד את הבל וכל זריותיו. הוא הוליד את שט, זה שט וכל מה שיצא משט. הכל נמצא כבר אצלו בפנים. בבראשית נמצא הכל. אז אם כתוב לי בתורה, כן, נושא שהוא כתוב פעם ראשונה, זה לכן גם זה ברור שמהפעם הזו לומדים את כל הנושא הזה, תמיד איפה שהוא יופיע, לך תלמד פעם ראשונה איפה זה כתוב בתורה, בבראשית, בפעם הראשונה, בראשית שלו, שם מונח הפרינציפ העיקרון, כי זה הוליד את התופעה הזאת. חרב פתחו רשעים. אומר רבי אליעזר, רבותיי, זה לא סיפור היסטורי, הם חיפשו את להרוג את אברהם, אבינו דרך לוט, לוט זה משיח, כן? רות המואביה, נעמה המונית שיוצאים מלוט, ואת המשיח מצד האבא זה אברהם אבינו. זה מה שהם, הם לא שהיה להם בעיה עם שני הפרסונות האלה, אברהם ועם לוט, אלא מכאן חרב פתחו רשעים. כל הרשעים, תראו אותם פותחים בחרב, תלמד את הפרשה הראשונה, הראשונה, הראשונה בתורה של מלחמה. מה היה העניין שם? מלחמה נגד המשיח. זו הדרשה של רבי אליעזר. הוא אומר חרב, הוא אומר, יש לנו אמרפל וחבריו, ואת הפסוקים. ואז הוא פותח פסוק מתהילים, הוא אומר, דוד המלך הסביר לנו מה היה הרעיון של המלחמה שם. חרב פתחו רשעים. הם חיפשו את אברהם ואת לוט, זה מה שהם רוצו. מכאן תלמד לכל, כי בבראשית, כן? בבראשית נמצא הכל בפנים. הכל בפנים. אמר רבי אלעזר ברבינה, אם ראית מלכויות מתגרות אלו באלו, אתה רואה מלחמות, שתי מלחמות, מלחמות, עם אחד נלחם עם עם אחר, גויים בגויים, לא קשור. צפה לרגלו של משיח. תחכה, משיח הולך, זה משהו שקשור לעניינו של המשיח. המשיח בדרך. מה הקשר? רוסיה עכשיו מלחמת עם אוקראינה. אתה רואה, אומות מלחמות, מה אנחנו צריכים לחשוב? משיח מתקרב. איזה משיח? זה פוטין וזלנסקי. מה הקשר אלינו? מה הקשר למשיח עכשיו? תדע שכן, תן לך ראיה, שהרי בימי אברהם, על ידי שנתגרו המלכויות אלו באלו, באה הגאולה לאברהם. בסדר, זה היה במלחמה אז. מה קשור למלחמה עכשיו? אז עמים נלחמו בעמים, ויצאה הגאולה לאברהם. בסדר, זה היה אז. מה זה אומר? לא, חרב פתחו רשעים. כל המלחמות זה אותו פורמט. אז גם אם אתה לא, כמו שאז במלחמה של אמרפל עם סדום וחבריו, לא, אף אחד לא עלה על דעתו מי חיפש את אברהם. מי הלך לאברהם? מי בכלל חשב עליו? התורה מספרת לנו את זה, דוד המלך מספר לנו את זה. רבי אלעזר בן הורקנוס מבאר לנו את דברי המלך, דוד המלך על זה. אבל ככה שרבי חושב, כן, זה היה שמה וזה מעכשיו ועלה תמיד. כשאתה רואה אומות מתגרות, צפה למשיח. לרגלי משיח. דרש רבי חנינא בר פאפא, ביתמה יש אומרים שרב שמלאי אמר את זה. כתוב שלעתיד לבוא מביא הקדוש ברוך הוא ספר תורה, ומניחו בחיקו ואומר, למי שעסק, בא, יבוא ויטול שכרו. מיד מתקבצים בין כל אומות העולם, הראשונים, בערבוביה, צרחות, כל הגויים מגיעים, אמרו, אנחנו קיימנו את התורה, מגיע לנו שכר. ראשונה נכנסת מלכות רומי, אמר להם, מה עשיתם? הוא לא עשינו ככה, עשינו ככה, אמר להם, שוטים שבעולם. כל הסדר שכתוב בגמרא במסכת העבודה זרה. אחר כך נכנס למלכות פרס. זה מאוד מעניין. הגמרא מספרת על אדום ועל פרס. זה בערך הציר שהעיתונות העולמית עסוקה בהם כבר כמה עשרות שנים. ציר הרשע וציר אדום. אבל זה גמרא. אמר להם הקדוש ברוך הוא במאה עסקתם, אמרו לו, הרבה קשרים בנינו, כרכים כבשנו, הרבה מלחמות עשינו, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל. כדי שיתעסקו בתורה, מגיע לנו שכר. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם. תיקנתם קשרים, לטעון בהם מכס, כרכים, לעשות בהם הנגריה. והנושא האחרון, מלחמות? אתם מדברים על מלחמות? עשיתם מלחמות? מלחמות, אומר האלוקים, אני עשיתי, שנאמר השם יש מלחמה. וזה כלל, כן? זה כתוב את זה במקובלים, כשכתוב מילה, אני זה כינוי לבורא עולם. זה כינוי, זה לא שם, כן? זה, יש, זה נקרא אצל המקובלים, בסוד אני ועין.
העין זה הכי גבוה, זה הולך עין, יש, הוא, אתה, אני. אני זה הכי נמוך, העין זה הכי גבוה. עין זה אותיות אני. אנחנו חלק לא קיים מעל, זה דיבורים, אבל אני זה כינוי לבורא עולם, כינוי. מלחמות אני עשיתי. מלחמות אני עשיתי, שנאמר השם יש מלחמה. וכאן צריך להבין דבר שהוא מאוד מאוד עקרוני, ודבר שהוא לא נתפס. אתם יודעים שיש תחום במוזיקה מיוחד למלחמות. קוראים לזה מרשים. מרש זה מוזיקה, זה מנגינה, זה קרא מנגינה של לכת, שהולכים ושרים, וזה מאוד קצבי כזה. זה מנגינות שצבאות יוצאים למלחמות, או אם תרצו, תראו בצעדות של הצבא ביום העצמאות, כן, אז תמיד יש את הסוג מנגינה, מרשים, קוראים לזה מרש. זה סוג מוזיקה. שמחים כולם. את המוזיקה הזו עושים כשצבא יוצא למלחמה. כשצבא יוצא למלחמה. אתם יודעים, מלחמה זה לא קטנה, מלחמה זה לא לונה פארק. במלחמה אנשים מתים. זה לא משנה כמה אנשים יוצאים למלחמה, זה ברור שלא כולם חוזרים. ובכל התמונות, בכל הדברים, אז נשים שולחות את הבעלים שלהם, ואימהות שולחות את הבנים שלהם למלחמה, ונפפות להם לשלום, וזורקים עליהם פרחים וסוכריות. רק שנייה, למה מלחמה עכשיו באמצע החיים? כי המלך החליט לצאת למלחמה. רק שנייה, המלך גם ילחם? הילד שלו גם ילחם? לא, הוא נשאר, הוא לא נלחם. הוא שולח את העם שלו להילחם. בדרך הטבע, בהיגיון האנושי, היה צריך להיות שכשמלך מכריז על גיוס ומוציא אנשים למלחמה, היו צריכים לקום כל האנשים, ובראשם הצבא, לצור על הארמון של המלך. תקשיב, או שאתה יורד מהסיפור הזה, או שאנחנו הורגים אותך, אתה שלח אותנו למות. אנחנו לא רוצים למות. מה עכשיו מלחמה באמצע החיים? אני לא מדבר עכשיו על מלחמות של אין ברירה, תוקפים אותנו, צריכים להתגונן. כן, הרי בכל מלחמה יש צד שמתגונן ויש צד שתוקף. הצד שתוקף יודע שלא כל החיילים שיוצאים יחזרו. איך החיילים מוכנים לצאת למלחמה? היו צריכים לקום ולמרוד במלך ששולח אותם. אנחנו לא מוכנים ללכת להרוג ולהרג. אנחנו לא מוכנים. והם יודעים. חייל במלחמה בעצם נותן למלכות את הדבר היקר לו מכל, לא כסף ולא כבוד. הוא נותן את החיים שלו. הוא עלול לא לחזור מהמלחמה. ואנחנו רואים שכולם מתגייסים, ומה זה יוצא למלחמה? צריך לבוא להילחם. על מה נשען הטירוף הזה? יש פה איזה משהו שהוא, זה מדהים. אומות לאורך כל ההיסטוריה יוצאות למלחמות. איך זה דבר שאפשר להבין? במלחמה הרי כל החיילים שיוצאים הרי הם לא טיפשים, הם יודעים שלא כולם יחזרו הביתה. לא כולם יחזרו. איך אתם יוצאים? אתה לוקח חיזקה על החיים שלך. תנסו לבקש עם בן אדם שיהמר על החיים שלו. תעלה להגע, תקפוץ, אולי תחיה, אולי לא. בוא נראה. אף אחד לא יסכים לעשות את זה. למה למלחמה מוכן לצאת? למלחמת ברירה, לא מלחמת אין ברירה. מלחמת ברירה. ולאורך כל ההיסטוריה, צבאות יוצאים למלחמות שלא היו מחויבות בכלל. לא היו מחויבות בכלל. מלחמה תמיד מתחילה בצד שתוקף בלי סיבה. או בלי סיבה נראית לעין שמצדיקה הרג וקטל של מאות ואלפים, או מאות אלפים או מיליונים. היה איזה קרב גדול, אני לא זוכר את השם שלו. אתם מכירים את הביטוי, עוד ניצחון אחד כזה ועבדנו? יש כזה ביטוי. הביטוי הזה, זה, לפי ההגדה, זה היה מלחמה, אני לא זוכר את הקרב, אבל זה היה עם הרומאים, נראה לי עם הפרסים, או עם זה, זה היה נראה לי רומאים. והקרב היה, אתם יודעים, חרבות ורמחים ופרשים, ונלחמו הצבאות אלה באלה. ובסוף, ותמיד הרי שומרים על המלך, הוא הכי מוגן. בסוף הקרב הסתיים בזה שנשאר המלך ואחד מהמצביעים שלו. המלך ואחד המצביעים שלו הם היו האחרונים שנשארו. כל החיילים מתו. אמר המצביע למלך, אמר לו, אדוני המלך, ניצחנו. אז הוא אמר לו, עוד ניצחון אחד כזה ועבדנו. כולם מתו, חיילי האויב, אבל גם החיילים שלו. קרב מתים. מה זה השיגעון הזה? מי שואל את השאלה הזאת? דוד המלך. דוד המלך בתהילים, פרק ב'. למה רגשו גויים?
ולאומים יהגו ריק. יתייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד. על מה הם יוצאים למלחמות? הם מתרגשים, יהגו ריק, הצהרות, מסיבות עיתונאים. ויוצאים למלחמות, על מה כל הבלגן? על מה כל האקשן? על השם ועל משיחו. הם נגד בורא עולם ונגד המשיח. ננתקה את מוסרותימו, ונשליחה ממנו אבותימו. יושב בשמיים משחק השם אל הגלמו. שימו לב. דיברנו מקודם הקדמה ארוכה, שבעולם שאנחנו רואים סביבנו, יש עולם מה שנראה לנו, שזה לעד נעשה בחפצו כל עזי מלך שמו נקרא. זה העולם שאנחנו רואים. ואנחנו צועקים פה יש מלך. והגויים אומרים, לא, רם על כל גויים השם, השם, יש אלוקים. על השמיים כבודו, פה זה אנחנו, זה שם, לא קשור. ואנחנו אומרים, מה פתאום? מי כאשם אלוקינו המקביל עכשיו את המשפילים לראות בשמיים? הוא פה, הוא איתנו, וכל הוא מחיה בכל, הוא מחיה את כולם, בכל רגע ורגע, כי העולם הזה הולך להגיע לעוד עולם. וזה שתי מערכות זמן, אחת חיצונית שנראית לעין גלויה, ויש עוד אחת שהיא פנימית, שכל הזמן נמצאת. היא פנימית, לא רואים אותה, אבל מרגישים אותה. כולם יודעים שבסוף יש תכלית. והתכלית היא שבורא עולם הולך להתגלות ולעשות פה סדר. הגויים מוטרדים מזה. כשעם יוצא למלחמה, למלחמת ברירה, מה הוא בעצם אומר, כן? הוא מרגיש מספיק חזק שיכול לכבוש עמים אחרים, אז הוא יוצא למלחמה. הוא תוקפן. מה רץ לו בראש? מה רץ לא רק למלך, לאומה שבססון ושמחה יוצאת ססה אלי קרב, כשהם יודעים שלא כולם יחזרו. מלחמה בעצם, יציאה למלחמה, מבטא רעיון אחד ויחיד. אין עוד מלבדי. אף אחד לא יגיד לי מה לעשות, אף אחד לא יקבע לי איך להיות, מה... אני עושה מה שאני רוצה. ואני מספיק חזק ואני אראה לכולם שאני אין עוד מלבדי. ואיך אני מוכיח את זה? אני דורס ורומס ו... ואומה שמרגישה שהיא מספיק חזקה, לאורך כל ההיסטוריה, אם יש עם, תשאלו היסטוריונים, אם יש עם שמאיזה... שבורים, שתקופה הוא לא יוצא לשום מלחמה, אם בודקים מבחינה היסטורית, למה הם לא יצאו למלחמה? זה רק מסיבה אחת. כי הם לא הרגישו שהם מספיק חזקים בשביל לנצח. אבל בשנייה, ברגע, שאומה הרגישה שהיא מספיק חזקה בשביל לנצח, היא מיד יצאה למלחמות. למה? כי העולם, המהלך הפנימי שלו צועק, אין עוד מלבדו. הגויים לא רוצים את זה. הם רוצים, אין עוד מלבדי. אז בתחושה הפנימית שלהם, הם לא יודעים להסביר את זה, אבל הם מרגישים שיש משהו שמאיים על ה... על ה, על ה, על החירות שלהם, על זה שאני רוצה את מה שאני רוצה, אני רוצה את מה שאני רוצה. משהו מאיים עליהם. מה מאיים עליכם, ריבונו של עולם? שבו בשקט, איש תחת גנוב תחת עינתו, מה אתם רוצים למלחמות? כי הם מרגישים שכאילו העולם שלהם, אבל יש להם תחושה פנימית, זה לא שלהם. העולם הזה הולך לתכלית, בורא העולם אמור להתגלות כאן. אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. הוא ימלוך, הם לא מוכנים לקבל את זה. הם לא מוכנים לקבל את זה. עכשיו, הם לא מבינים את זה בשכל, בהרגשה, בצורה אינטואיטיבית. הם מרגישים משהו מאיים על החירות שלי. אז הם מחפשים את האויב סביבם. מה הם רואים? עמים שכנים. אז הם יוצאים למלחמה. הם תמיד יסבירו שהם תוקפים לפני שיתקפו אותם. מי ילך לתקוף אותך? מי בכלל מדבר עליך? מי אתה מעניין בכלל? זה משהו באינטואיציה שלהם צועק, הם מרגישים מאוימים. וזה אומר דוד המלך, למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? בלבלים את המוח ומאשים טעו ואומה לאומה. הרבה יותר זול זה לא לעשות מלחמה. תסתכלו היום, העולם לא מפסיק לדבר על שלום, אבל העולם עסוק בצורה אובססיבית במלחמה. וכשאין מלחמה, אז העולם עסוק בצורה אובססיבית ברכישת נשק. תקציב הביטחון בכל מדינה יותר גדול מתקציב החינוך או כל תקציב אחר. העולם עסוק כל הזמן במלחמות. מה קורה? יתייצבו מלכי ארץ ורוזנים נוסדו יחד על השם ועל משיחו. הם יודעים שהשם הולך להביא פה את המשיח שעושה פה סדר. זה מאיים עליהם, בתחושה משהו מאיים עליהם, לא יודעים לתרגם מה. אז הם מחפשים את האויב הקרוב. האויב הקרוב ויוצאים להילחם בו לפני שהוא יתקוף אותם. יש להם טעות, אבל בעצם בבפנים, בפנים, בפנים. מה, על מה זה יושב? על השם ועל משיחו. אתה לא מאמין לי? חרב פתחו רשעים. הפסוק שלמדנו מקודם.
אומר דוד המלך, חרב פתחו רשעים ודרכו קשתם לפלני ואביון לטבוח ישרי דרך. המלחמה הראשונה, מה רצה אמרופל וחבריו ממלך סדום, המורה, אדמה, צבועים וצוער? מה הוא רצה מהם? אומר דוד המלך, הם רצו להפיל אני ואביון את לוט, והם רצו את הישרי דרך, את אברהם אבינו, זה מה שהם רוצים. זה הבראשית של המלחמות. כל המלחמות זה הקונספט הזה. אומר דוד המלך, ננתקה את מוסרותיהם, או נשליחה ממנו אבותיהם, הם מרגישים שהתכלית שהעולם הולך אליה, היא לוחצת עליהם. הם לא יודעים לתרגם, להסביר את עצמם. כן, הגמרא קורא לזה, אי הוא לא חזי, מז לא חזי. לפעמים אדם לא יודע להסביר, אבל יש לו תחושה לא טובה. אומר, הוא לא יודע, יש משהו פה לא בסדר. מה? יש משהו לא בסדר, תגיד? אני לא יודע להסביר, אני מרגיש משהו לא בסדר. תחושה. זה נקרא, אי הוא לא חזי, מז לא חזי. האומות מרגישים את זה. עם כל המלחמות, כן, המוטיב שלהם זה אין עוד מלבדי, אומר ברור עולם, מלחמות אני עשיתי, כי המלחמות מגלות שאין עוד מלבדו. מלחמות אני עשיתי. כשעם יוצא למלחמה נגד עם, כי הוא בעצם מה הוא רוצה לשלול? את האין עוד מלבדו, את זה הם לא מוכנים לקבל. הם לא יודעים להסביר את זה, אבל זו התחושה שלהם. משהו מאיים על החירות, על הפרטיות של עצמם. אז מאין עוד מלבדי, בעצם מלחמות אני עשיתי. אני עשיתי. כל העולם הולך לאין עוד מלבדו. וזה שהעולם כל הזמן רועש וגועש במלחמות. מלחמות, אתם יודעים, יש כזה כלל שאומר, במלחמות אין מנצחים. יש מפסיד יותר ומפסיד פחות. זה משהו לא הגיוני. איך עושים דברים כאלה? איך עושים דברים כאלה? חורבנות. העולם מרגיש מאוים. כן, וכל המלחמות, מה שאני קראתי, תמיד כל צד, התוקף והמותקף, תמיד כולם מסבירים שהמותקף אומר, אני מותקף, אני חייב להתגונן. והתוקף אומר, אני חייב לתקוף, כי אני מרגיש מאוים, כי אם אני לא אתקוף, יתקפו אותי. אז אולי תדברו ביניכם ותסגרו את הפינה הזאת, זה יותר זול, חיי אדם. שלום הוא הרבה יותר נותן רווחה ושמחה מאשר מלחמה. מלחמה זה שכול, יגון, צער, עצב, אסונות, טרגדיות. למה? אי אפשר לשכנע אותם, הם מרגישים. למה רגשו גויים, אומר דוד המלך, ולאומים יהגו ריק? מה קורה להם? יש איזו התרגשות, הם יושבים, הם לא יודעים מה לעשות עם עצמם. התייצבו מלכי ארץ ברוזנים. מה יש להם? מה קורה להם? על השם ועל משיחו. הם מרגישים, בתוך סדר העולם הטבעי, כל הזמן זה נמצא באוויר. הם מרגישים את זה, הם לא יודעים להסביר את זה. הם מרגישים שיש כאן ראשית ויש אחרית. והם יודעים שאין להם חלק באחרית. אנחנו שייכים על האחרית. וכשבחר ביעקב ובניו, מה שקראנו מקודם, כשבחר ביעקב ובניו, ברא חודשים, כן, סדר של גאולה הוא ברא להם. החודש הזה לכם ראש חודשים, זה שייך ליעקב ובניו. להם אין חלק בזה. זה מאיים עליהם. אז הם מחפשים את האויב. אז הם יוצאים, הם נלחמים אחד בשני כל הזמן. בכל הזדמנות על הדרך, אנחנו הראשונים. מטפלים בנו. והם לא יודעים להסביר מה הם רוצים מאיתנו. הקפיטליסטים טוענים שהיהודים קומוניסטים. סוציאליסטים. הסוציאליסטים טוענים שהיהודים אימפריאליסטים, רוצים להשתלט על הכל. גדולי הקפיטליסטים זה יהודים, גדולי הקומוניסטים זה יהודים. ותמיד היהודים הם... שונאים אותנו מכל סיבה שלא תהיה, הם לא יודעים להסביר למה, על השם ועל משיחו. יש שני סדרים לעולם, שני סדרים לעולם. מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חודשים ושנים, זה מה שהגויים מכירים. וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל למצרים ובו עתידים להיגאל. רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם, נולדו אבות, מתו אבות. בפסח נולד יצחק, בניסן נגלו, בניסן עתידים להיגאל, הם מרגישים את זה. הם מרגישים, לא יודעים להסביר את זה, הם מרגישים את זה שאין להם חלק בזה. זה מאיים עליהם. אנחנו בראש חודש, בברכה, אומרים ממש את הנוסח של חז"ל. כי בעמך ישראל בחרת מכל האומות, וחוקי ראשי חודשים להם קבעת. ראשי חודשים זה רק לנו. ומשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה. ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. פה אנחנו אומרים, אם אנחנו רוצים להיות שייכים לסדר הזמן הזה
של מראשית לאחרית שמביא לגאולה, אנחנו צריכים להצטרף אליו. איך מצטרפים אליו? אנחנו רוצים כאילו לצאת מהמסגרת של העולם הזה, שזה המסגרת של הגויים, שזה אשר חלק השם ולוקח אותם לכל עמים שתחת כל השמיים. זה בשבילהם, לא בשבילנו. אנחנו פרוסדור לטרקלין. כן, יעקב ועשיו מחלקים את העולמות, זה שלך, זה שלי. אנחנו רוצים להצטרף אל לעלות על העגלה הנכונה. זה מה ששואלים את אדם לפני שהוא, אחרי שהוא מת, אחד השאלות זה, ציפית לגאולה. האם אתה רואה את כל מבטחך ואת כל הפנטזיה של החיים שלך פה, או שאתה מבין שפה זה רק הפרוסדור, יש משהו שהולך אחר כך? ציפית לגאולה? אתה הצטרפת לסדר הזה שרואה בעולם הזה כפרוסדור לטרקלין, או שאתה כבר בטרקלין? עדיין מסודר, יש לי את זה, יש לי את זה, הכל תודה רבה, ברור עולם, אני מסתדר, הכל בסדר. ציפית? כשאנחנו מגיעים עכשיו, כן, שבת החודש, או מצטווינו לבוא, תקנו לנו, לקרוא החודש הזה לכם. חוץ מאשר שאנחנו בשבת קודם ראש חודש, מקדשים את החודש בכל חודש, בשבת שלפני ראש חודש ניסן, אנחנו קוראים קריאה בתורה, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. פה אנחנו בעצם מדברים, אנחנו מתחילים את המזכירים, אז החודש הראשון פה הבראשית של בריאת סדר הגאולות. מראשית לאחרית. אנחנו לא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אלא אנחנו בחודש הזה לכם ראש חודשים. ראש חודשים. פה התורה מבחינתנו מתחילה באמת. לא היה צריך להתחיל את התורה, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. זה סדר הזמן שלנו. רק צריך להצטרף אליו. צריך לדעת את זה. זו עבודה גדולה מאוד, זו עבודה שזה מאוד רחוק מאיתנו. אמר רבי אלעזר בר אבינה, אם ראית מלכויות מתגרות אלו באלו, צפה לרגליו של משיח. זאת אומרת, מה זה לרגליו? אתה צריך לבוא, כן, ציפית לישועה? אתה רואה מלכויות מתגרות אלו באלו, הם רוצות, ננתקה את מוסרותימו, נסירה ממנו אבותימו, הם נלחמות על השם ועל משיחו. אתה בעגלה הזו? או אם אתה רוצה לנצל מהעגלה הזו, מהמלכויות של נלחמות אלו באלו, אתה צריך להיות צפה לרגליו של משיח. ציפית לישועה? אתה בעגלה הזו או בעגלה הזו? צפה לרגליו של משיח, זה הלכה למעשה. זה לא איזושהי תיאור עובדתי. אם אתה רואה מלכויות מתגרות, זה אומר שבראש שלהם יש פחדים. הם חיים סרטים, שאול מי יודע מה, זה לא יודע, הוא מאיים עליו. ובעצם האמת, האמת שזה נגד הקדוש ברוך הוא. זה לא איזה סיפור עובדה. זה לא מעניין. אלא זה הלכה למעשה. צפה לרגליו של משיח. תעלה על העגלה השנייה. תבין. יש כאן מהלך אחר. המהלך הזה עכשיו מרגישים אותו באוויר, הם מגיבים, מגיבים לתחושה הזאת. בוא תצטרף אותה לעגלה הנכונה של התחושה הזאת. כי מצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. תעלה על העגלה שלה מהראשית לאחרית. לנפלאות שאנחנו מצפים אליהם. רבן גמליאל, זה אומרים בהגדה של פסח. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים, אלו בפסח לא יצא ידי חובתו. ואלו הן פסח, מצה ומרור. חשוב מאוד. על שום שפסח, פסח על שום שפסח המקום על בתי אבותינו במצרים. זה סדר הגאולה. החודש הזה לכם, ראש חודשים ראשון לכם. בעשור לחודש, קחו לכם, סעיר, כן, קחו לכם, כבש. תשחטו אותו. בעשירי תקחו אותו, ב-14 תשחטו אותו, את הדם על המשקוף. ופסחתי על בתי ישראל ואני אקה את בתי המצרים. פה התחילה הגאולה שלנו. מצא על שום שנגלו אבותינו במצרים. מרור על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. אתה מחובר לסדר הגאולות או שאתה מחובר לטרקלין של הגויים? באיזה טרקלין אתה נמצא? שלהם או בפרוסדור שהולך אל הטרקלין? שנאמר והגדת לבנך ביום ההוא למור בעבור זה עשה השם לי בצאתים ממצרים. לפיכך אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, להעלה ולקלס. למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלו, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה ומעבר ליום טוב ומאפלה לאור גדול, ומשעבוד לגאולה ונאמר לפניו על אלוקה, זה מה שאנחנו עסוקים, זה ליל הסדר, לשם אנחנו שואפים להגיע. אבל הכל מתחיל מהחודש הזה לכם ראש חודשים. פה מתחילה, פה זה הבראשית ברא אלוקים של סדר זמן הגאולה. כמו שהחזל הראשון שפתחנו. ומשבחר... וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה שבו נגלו ישראל ממצרים,
ובו עתידים להיגאל. מי? מי שנכנס לתוך המסגרת הזו. החודש הזה לכם, ראש חודשים. הלוואי ונזכה בעזרת השם.